שלום, אתם צופים במגזין ערבה TV. נקרין אתה את הפרק הראשון בסדרה התיעודית ראשית ההתיישבות בערבה התיכונה. הסדרה בת שלושה פרקים פורסת לפנינו את הקשיים, הלבטים והצלחות בהקמת עין יהב בשנת 1959. שהיה היישוב הראשון בערבה התיכונה. ב-58 הגרעינים של תנועת המושבים היו נזרקים להרזויות שונות שלא בטוח שמישהו רצה בכלל להזרח אותם, בעיקר בנגב המערבי, בסביבות של ניצנה. אני רציתי שנרכז את המאמץ הזה למקום אחד ונפוך אותו ליישוב קבע. חשבנו שנלך לבירותיים, כי הגרעין שהיום יושב ברמון היה שם. ונסעתי לכפר יהושע ודיברתי עם חגי פורט, עליו השלום, מה שנקרא. ונסינו זוג והחלטנו ללכת לבירותיים. רצינו מקום שהוא בלתי אפשרי להתיישבות נחשב. אז ארזנו כבר את המזוודות למען האמת. אני לא זוכר אם זה היה עם שי, אני חושב שעם שי. נסענו לפגישה עם רענן דווייץ. וביקשנו הצעות. הוא מתכנן שהוא עוסק במחלקה להתיישבות. אז הוא הציל לנו את קרם שלום. באתי לקרם שלום, ראיתי את הדבר המוזנח הזה ואת על יד הגבול ושטח ישר שאפשר, אמנם כל דבר אפשר לעשות, אפשר לעשות חקלאות שם, זה לא היה לי ספק, אבל זה לא נראה לי. ונסענו בלי לדעת לאן, בלי לאכול ארוחת צהריים בבאר שבע. אז באנו לכסית, ישבנו לאכול, פתאום אני רואה מכר שלי, מיכה הילפ. מיכה, מה אתה עושה פה? מה אתה? זאת אומרת, אני קצין הפיתוח של הערבה. אומר לו, אותך אני מחפש, תציע הצעה. זאת אומרת, יש לי. מה יש לך? אומר, יש עין ובל. יש שם תצפיות של משרד החקלאות, יושבים שם ארבעה חבר'ה, והם עושים ארוגות עם ניסיונות, מגדלים על יד המעיין. הסכמנו לנסוע עם מיכאיל, שהיה קצין פיתוח של משרד החקלאות, לראות את עין יהב. הוא היה לו עניין רב בזה שאנחנו נלך לשם ולא לבירותיים. 113 קילומטר מדרום לבאר שבע, בלב ליבה של הערבה הצחיחה, מצוי נווה מדבר מבודד. לפני 30 שנה הקימו כאן הבריטים תחנת משטרה שקראו לה עין ובה. לפני כ-10 שנים כבש טור ממונה של חטיבת גולני את תחנת המשטרה הזאת מידי הליגיון הערבי והניף עליה את דגל ישראל. אל תשכחו שזה היו בימים לא כל כך נחמדים לנסוע ככה, שני ג'יפים בלי שום דבר. אני חושב שהיה לו איזה אקדח, אבל גם זה אני לא בטוח. אז התיישבנו איתו בג'יפ, חגי ואני, ונסענו, ומיכה היה לו מפתח צינורות באוטו. מוכן להזדמנויות כאלה כנראה. הוא פתח לנו את הבאר הארטזית שהייתה ליד מעיין רחל ושפה 40 קוב שעה ויצא זרם מים שנראה לנו אז כמו נחל, אני זוכר. הסתכלתי, ראיתי את העגבניות הסרוכות על האדמה ומתייבשות, אתם יודעים ככה איך שזה, כשהם כבר גמרו את ה... להתבשל. פה יכול להיות יישוב שיגדל ירקות בלי חממות,
עם תנאים בלתי רגילים, בלי גשם, בלי דבר יוצא מן הכלל, יותר טוב מהעמק. כל העניין שכנע אותנו, כל הסביבה הזאת, והחלטנו שננסה לעשות אחזות בנייו. וזה עזר לשחרר אותנו, פרט לזה, לכמה דברים. אחד זה מסכן בינינו, בכלל, כל האזור הזה. שתיים, בין יוטבתא ועין גדי, שהיו קיימות אז, התחלות שלהם, יש 200 קילומטר. בנייו בדיוק האמצע, כמעט בדיוק. באמצע דרך בין אילת לבאר שבע. החלטנו שלא יכול להיות ששליש ממדינת ישראל יהיה ריק. ונכנסנו באמצע, רצינו להיכנס באמצע יותר נכון. זה לקח בערך שנה וחצי לשכנע את כולם, או שנתיים, עד שקמה היאחזות נחל שהייתה התחלה של העניין הזה. נתקלנו בהמון קשיים, מפני שרוב האנשים היו סבורים שבכלל זה מקום שלא ראוי למגורי בני אדם. היה איזה שם כזה של אזור שממש מנדים שישאר כזה, שאין טעם לנסות להתיישב בו. ואני ביקשתי מאורי גלבוע שילך איתי לישיבה בהנהלת המחלקה להתיישבות. זה היה יום שישי אחד, באנו בבוקר. באנו, אמרתי לרנן וייץ, זהו. אין ובי. אז הוא אומר, אני לא יכול. למה אתה לא יכול? אני צריך שהצבא יגיד שזה חיוני. דיברו איזה חצי שעה וקראו לי. שעה שלמה ניסו לשכנע אותי ללכת למקום נורמלי. למה אתם רוצים ללכת דווקא למקום בלתי אפשרי? לא ויתרתי. אז אחרי שעה הם אמרו, תביאו מכתב. ממי מכתב? מהרמטכ"ל או משר הביטחון? יותר טוב משר הביטחון. שר הביטחון היה בן גוריון. מה הבעיה? כשיש חברים לא צריך פרוטקציה. אז צלצלתי ליצחק רבין, הוא היה אז ראש אג"ם. ואני מצלצל ואני רוצה לפגש אותך. אין בעיה, אנחנו מילדות חברים. ואז אני מספר לו את העניין, אז הוא יעזור. שתי פלוגות ג'יפים, אז אנחנו שומרים על הקו הזה. אני לא צריך שם יישוב. תלך לאלוף פיקוד הדרום. ותגיד לו שהוא יעלה את הנושא בישיבת המטכ"ל. טלפנתי לאברהם יופי. איש האזור לשעבר וחבר. בא אל אברהם יופי לבאר שבע, יושבים, מדברים, אני אומר לו את אותו הדבר, הוא עונה לי את אותה התשובה של יצחק. בדיוק, אבל בלי, אפילו לא בשינוי נוסח. אני אומר לו, אברהם, מה קרה לכם? הצבא הרס אתכם, אתם, הראש שלכם יתקן. ככה נחזיק את המדינה? אני אומר, עזוב, עזוב, אתה רוצה? יצחק אמר, אז אני עושה את זה. וכך היה. יצחק הודיע לי שהחלטה, יש החלטה. אני אומר לרענן וייץ, המטכ"ל יחליט. אז אני אומר לשי, עכשיו, יש לך החלטה, גם פה וגם פה, תעבוד, זה העסק שלך, אני רק עוזר. הוא התרוצץ שבועיים בין שני המוסדות האלה. ואמר המטכ"ל שהם ייתנו מכתב, ואלה אמרו שהם ייתנו מכתב, קרי המחלקה להתיישבות והמטכ"ל. הוא בא כמעט בוכה, והוא לא רץ, הוא אומר, הנה ושמה. ושום דבר. ביום שישי יש ישיבת מזכירות המפלגה.
ובדרך כלל בן גוריון ישב, כל יום שישי הייתה ישיבת מזכירות. איפה מוצאים את בן גוריון? אז החלטנו ללכת לאורי לחדר במפאי, ברחוב הירקון, ומשם לנסות להתקשר. אז הרי אלוהים, אנחנו באים לשם, בן גוריון יושב שם. אז אני שולח לבן גוריון פתק קטן, ואני מבקש לו, אחרי הישיבה, כמה דקות לדבר על יישוב הערבה. וכשהם סיימו, בן גוריון נשאר לשבת עוד רגע. אנחנו ניגשנו ואמרנו, אנחנו מנסים להקים יישוב בעין יהב, ולא רוצים לתת לנו מכתב. הוא נעשה אדום כמו סלק, הוא אומר לנו, מי לא רוצה לתת לכם מכתב? אמרנו, הצבא. לא רצינו להגיד איש מסוים. אז הוא אומר, תגידו שם האיש. אמרנו, הצבא. גם להם כבר נכנסה בירוקרטיה הזאת, אני לא נותנים מכתב, אני אתן מכתב. מתי אפשר לקבל מכתב? מה זה מתי? היום. אז הוא אומר, יצחק, אנחנו נוסעים למשרד. אמר לו, יצחק, בן גוריון עכשיו 12, אתה צריך לאכול צהריים? אז הוא אומר לו, יצחק, אנחנו נוסעים למשרד. נכנס הנהג שלו, אז הוא אומר, נוסעים הביתה? הוא אומר לו, נוסעים למשרד. אמרתי לו, אפשר לנסוע איתך? והתחילו אורחים לו ככה. אז הוא אומר, בוודאי. לקחו אותי הגורילות שלו, שרזו אותי יפה מאחור, ביניהם, ונסענו. אז הוא שואל אותי בדרך, מי זה, למי לכתוב את המכתב? אמרתי לו, המנכ״ל זה רענן וייץ, וראש המחלקה זה אשכול. הוא אומר, טוב, אני חושב לכתוב לראש המחלקה. הגענו למשרד שלו, זה היה בבית הקטן בקריה, מקום שעד היום אני זוכר אותו לטוב. עלינו לקומה השנייה. בן גוריון נכנס למשרד שלו, כותב פתק כזה, ויוצא להראות לנו את זה. הוא כותב בעיפרון, נותן לי לקרוא, אומר, זה טוב. אמרתי לו, זה מצוין, היה שם רק משפט אחד. משרד הביטחון רואה כחיוני הקמת הערזות בעין יהב בשנת זאת וזאת. מבקש מהסוכנות לעשות את כל ההכנות הדרושות. נתן לי, אני אומר לו, תודה רבה, הוא אומר לי, בעד מה? רצתי לסוכנות חזרה. הישיבה עוד נמשכה, אז לא נכנסתי. רק ביקשתי מהמזכירה שתיתן את המכתב לרענן וייץ. אני שומע כיסא חורק, הדלת נפתחת, רענן בפתח. יאללה, הוא אומר, איזה מכתב? מה מכתב? מה יהיה המכתב? כולו נרגש ומשוגע. אז נכנסנו לחדר, ישבו כל ההנהלה של המחלקה להתיישבות, איזה 15 אנשים אני חושב, ואני אומר לו, תכתוב בספר פרוטוקולים שלך החלטה. אז הוא אומר, לא, זה בסדר, יהיה בסדר, החלטנו כבר. אמרתי לו, תכתוב. אז הוא אומר, למה אתה עושה לי ככה? הם כולם מחייכים. אז אמרתי לו, תכתוב. ישב וכתב. והלכתי הביתה בשלום וכמה עניין.